שלום לכם, מחקר אורך מקיף על הרשתות החברות בישראל, נערך בחוג לסוציולוגיה באוניברסיטת חיפה. שלום לראש החוג, פרופסור גוסטב רומש. שלום. ואתה מצאת ש-45% מהגולשים הישראלים חברים ברשתות חברתיות. למעשה זה קצת יותר. כשאנחנו עשינו את המחקר לפני שנה, מצאנו באותה קבוצה ש-35% הם חברים. השנה כבר מצאנו 60%, אלא שבדרך כבר 5% פרשו. כן, אבל המספרים כל הזמן בעלייה. המספרים הם בעלייה בכל העולם וגם בישראל. למה? מה הפכת הרשתות החברתיות לכל כך פופולריות? קודם כל יש איזשהו מעבר לאינטגרציה של הרבה פלטפורמות שהשתמשנו קודם. כלומר, קודם היינו משתמשים באתר, אינסטנט מסנג'ר, אימייל, בכל אחד בצורה נפרדת. עכשיו, רשתות חברתיות חיברו את כולם ביחד. אז זה הדבר הראשון. קודם כל הנוחות, שכל האפליקציות תחת קורת גג אחת. בדיוק, התקשורת מתווכת מחשב עכשיו, כל הדברים באפליקציה אחת, בצורה קלה מאוד, כאשר ליצור תוכן ברשתות חברתיות זה קל מאוד, ולמעשה יש לנו פה פלטפורמה שמאפשרת לנו גם להציג את עצמנו, גם להתחבר לאנשים הקרובים שלנו, גם לדעת מה קורה איתם, וגם לתקשר איתם כל הזמן באותו זמן. זה הכל או שיש עוד הסברים? זה בעיקר מקיף מאוד, כן. עכשיו, אתה גם הסתכלת איפה גולשים החבר'ה ברשתות החברות, ופייסבוק לא מפתיע, רוב האנשים נמצאים שם. האמת שפייסבוק זה מפתיע, מכיוון שפייסבוק לא היה במקום כל כך מרכזי לפני שנה, ועכשיו למעשה הוא לוקח את כל השוק בכל העולם, אני מקווה שלא לתמיד. אבל יש השאלה המרכזית שבדקנו הייתה, מי משתמש במה, באיפה, ולאיזה מטרות. זהו, אז תן לנו את הפרופיל של מי, איפה ומה. תראה, בגדול, פייסבוק זה כולם. כלומר, בגדול זה אנשים גם צעירים, גם מבוגרים, גם בעלי משפחה, גם לא בעלי משפחה. כשאנחנו הולכים לרשתות אחרות, אנחנו רואים הבדלים. למשל, טוויטר היא רשת כרגע יותר של אנשים צעירים, סטודנטים, מה שנקרא דור האינטרנט, אם תרצה. דמרקר קפה, שהיא רשת שהולכת בקטנה עם הזמן, היא מאוד מרוכזת. כי יש לה תחליפים. כן, בדיוק. יש לה תחליפים, וגם פייסבוק לוקח מהם גם. היא מרוכזת בעיקר באזור המרכז, גיל ממוצע 40, עם ייצוג יתר של נשים. דווקא שם. כן. לעומת זאת, לינקדאין, יש ייצוג יתר של גברים ושל מנהלים. כן, הזכרת את לינקדאין ואת מקושרים, שתי רשתות שהן קצת שונות כי הן בעלי אופי יותר עסקי. בואו אולי למי שלא מכיר את הבדלים, מה ההבדל למשל בין פייסבוק ללינקדאין? פייסבוק היא רשת כללית, כלומר אנשים שם משתמשים בפייסבוק בעיקר למטרות אישיות משפחתיות, כלומר ליצור ולשמר את הקשר שלהם עם המשפחה. לינקדאין היא רשת עסקית, כלומר, אבל צריך להבין, כשאנחנו מדברים רשת עסקית, למעשה... רשת חברתית עסקית. בדיוק, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהרשתות האלה, התרבות שלהם נוצרת על ידי המשתמשים, שגם הם אלה שיוצאים את התוכן, ולכן זה מעניין לראות איך למרות שלא כל רשת קבע לעצמה מה המטרה מלכתחילה, המשתמשים הלכו ויצרו את התרבות שבתוכה. לינקדאין משמשת הרבה מאוד לגיוס כוח אדם. בכל הרמות? בעיקר ברמות ניהול, ברמות הייטק, אבל היום יותר ויותר גם למטרות אחרות. כן. כלומר, היא הולכת ומתרחבת יותר ויותר, במיוחד שחיפוש עבודה עובר יותר ויותר אונליין ופחות בעיתון כן. הכתוב. אבל ברשתות העסקיות האלה, אם נקרא להם, כך אתה מפריד בין לינקדאין למקושרים למשל, ואתה מצאת שהשכירים אוהבים יותר את לינקדאין והמנהלים יותר מקושרים. למה? נכון. מה ההבדל? בגלל התכנים? קשה לדעת, כלומר, לא יכול להגיד בדיוק, אבל ההתפלגויות הן שיש ייצוג יתר שמנהלים ומקושרים. ודבר מעניין שקורה זה שאגב, הדברים האלה משתנים כל הזמן, כן. כלומר, התחרות ביניהם היא מאוד מאוד גדולה, ואנחנו מדברים על ספטמבר. סוג של טרנד, לא? כן, כל הזמן. כלומר, התחרות ביניהם היא מאוד מאוד גדולה, וכל הזמן משתנים, ויש כאלה שעולים ויורדים כל הזמן. קשה לי מאוד לדעת, אבל מה שקורה... שההצטרפות לרשתות חברתיות קשור ברשתות החברתיות הקיימות. כלומר, זה אחד מהתופעות המאוד מעניינות של הסיפור הזה, זה שאתה, כשאתה מצטרף, אתה בעצם מזמין את החברים שלך. ואם החברים שלך הסכימו, או החברים שלך הזמינו אותך, למעשה אתה לוקח את הקבוצה שלך אונליין.
מה שאומר שאתה שומר על ההומוגניות שלך. כן, והמשמעות, יש משמעות נוספת לעובדה שיש הבדל בין השכירים בלינקדין למנהלים עם קושרים? כן, אחד מהמשמעות המרכזיות זה שיכול להיות ששתי הקבוצות האלה שמחפשות להתחבר אחת עם השנייה, כן. כלומר המנהלים עם העובדים ועובדים עם המנהלים, לא ייפגשו. בדיוק, נמצאים במקומות אחרים. ולכן אולי כן כדאי שתהיה רשת אחת שתאגד את כולם. ולסיום, אתה סוציולוג, מה כל זה אומר על התרבות שלנו, העניין שאנחנו מנהלים את החיים שלנו ברשתות החברתיות, זה בא על חשבון החיים האמיתיים? זה לא אמרתי, אני לא חושב שאנחנו מנהלים את כל החיים שלנו ברשתות חברתיות. אני חושב שמבחינה חברתית אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד אינטנסיבי, שבו העבודה, המחויבות שלנו למקצוע, לוקח מאיתנו המון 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 זמן. זה מה שלוקח את הזמן, זה לא האינטרנט מה שלוקח את הזמן, ואנחנו מנסים להמשיך ולקיים את הקשרים החברתיים שלנו, ולהמשיך ולקיים קהילה בכל דרך אפשרית, דרך הסלולרי ודרך הרשת החברתית. כלומר, מה שקורה בעולם, הגלובליזציה והמחויבות ההולכת וגוברת לעיסוק ולעבודה, מחייב אותנו למצוא כל כן. דרך תקשורת אפשרית בשביל לשמור על המשפחה. כן, אבל האדם הוא ייצור חברתי, זה נכון, אבל כן. איפה עובר הגבול? היום כשאתה עם הטלפון הסלולרי ועם האפליקציות החדשות, שהחבר יודע בדיוק איפה אתה נמצא עכשיו, זה כבר משרת אותנו כחברה? לא משרת אותנו, אלא אם כן אתה רוצה שזה יהיה כך. כלומר, זה משרת הרבה יותר את העבודה שרוצה לדעת בדיוק איפה אתה נמצא, בשביל לקרוא לך גם אחרי שעות עבודה, אבל לא את האדם. פרופסור גוסטב אומש, תודה רבה לך. תודה. לך.